שלום לכולם, במיוחד לנשים. אל תגידו, לא ידעתי, לא שמעתי, לא ראיתי. מחר אנחנו יוצאים להילחם בשביל הילדים שלנו, בשביל העתיד של הילדים שלנו. אף אחד לא יכול לקבוע עליהם, אף אחד לא יחסן אותם, אף אחד לא ייקח אותם מאיתנו יותר. אל תגידי, לא שמעתי, לא ראיתי, אין לי איך להגיע, כי יש אוטובוסים מסודרים מכל מקום בארץ. אני אחר כך גם מפרסם את הרשימה. אל תגידי, אני בעבודה, קחי חופש, יום אחד לא יקרה כלום, זה למענך, זה למען הילדים שלך. אל תגידי, עדיין אין לי ילדים, כי יהיו לך ילדים, כולן. כולן, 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 כולן מחר יוצאות מהבית, נפגשות בשעה 2:30 בירושלים, בכנסת הארורה, בעזרת השם שהשם ימחק את הכנסת הזאת. מחר כולן נפגשות בירושלים. אין תירוצים, נגמרו התירוצים. היום זה אני, מחר זה אתם. מחר, מחרתיים, זה כל הילדים של כולנו. נשים יקרות, קחו את עצמכן, קחו את הילדים. יש אוטובוסים, אפשר לעלות באוטובוסים עם הילדים, יש אוטובוסים מסודרים בחינם. קחו את עצמכם ותצאו מחר לזעוק למען הילדים שלנו. נגמר לנו הזמן, אין לנו זמן יותר. כל הסרטונים האלה שאנחנו רואים שמגיעים מחול עם החיסונים ועם כל הדברים, שבוע שבועיים זה יגיע גם לפה, כמו שבהתחלה הקורונה המבורכת הייתה רק בסין וחשבנו שזה לא יגיע, ואז זה עבר לאיטליה וזה גם הגיע לארץ. הכל מגיע לארץ, גם החיסונים הארורים האלה יגיעו לארץ. וההפגנה הזו מחר היא לא רק נגד החיסונים, היא על זה שאף אחד, אבל אף אחד, לא יכול לקבוע לנו, לאימהות, שום דבר. לא רווחה, לא ממשלה, לא 120. אני לא רוצה להגיד את המילה הזאת, נבלות. אני אהיה עדינה, אני אגיד את זה במילה עדינה, נבלות. לא 120, נבלות. שמתחלפים ומתים, יקבעו לנו. היה לפני ה-120 הקיימים האלה שם עוד כמה חברים כאלה שהם עכשיו מתחת לאדמה והם מתהפכים. אל תגידו, לא ידעתי, לא שמעתי, מחר כולם יוצאים. אל תגידי, אין לי איך להגיע, אין לי רכב, אין לי אפשרות, כי יש אוטובוסים. בבקשה. צאו מחר למען הילדים. אל תגידי, אין לי ילדים, כבר אמרתי את זה. צאו למען הילדים שלנו, למען העתיד. 2:30 ירושלים, אני מקווה לפגוש את כולכן שמה. ההפגנה היא 50,000 נשים, אני רוצה לראות הרבה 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 יותר מ-50,000 נשים. אל תתעצלו, תצאו מהבית. למענכן, תאמינו לי, אף אחד לא רוצה לשבת לבכות. תאמינו לי על הילדים שלה. לא אם יפייזרו אותם, ולא אם יבואו ויחליטו לקחת אותם, כי פתאום אחרי כמה שנים שגידלת אותם לבד, את כבר לא ראויה לגדל אותם. צאו מהבית, מחר ירושלים, 2:30. בכנסת הארורה, עם מחשימה ושם זכרם, בואו נראה להם, בואו נעמוד מחר מול הפרצוף של המיכאלי הזו, ונראה לה מי אנחנו, ומה הכוח שלנו.